הרבה שואלים, כיצד אנחנו יכולים לזכות לקרבת השם? מהי קרבת השם? איזה מעשים, איזה פעולות אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות להרגיש את הנועם של הקדוש ברוך הוא שמלווה אותנו והולך איתנו כל ימי חיינו בעולם הזה ובעולם הבא? הרבה מובא בספרי החסידות וספרי המוסר שהמעכב להרגיש בתוכנו את קרבת השם זה מידות לא טובות שנמצאות בתוכנו. פירוש הדבר שאם אנחנו, יש לנו מידת הכעס, מידת הגאווה, מידת הקנאה, אנחנו דנים לכף חובה אנשים, כל זה מידות לא טובות שהם המעכבים מלהכיר ולהרגיש בתוכנו את נועם השם. אנחנו צריכים לתקן את זה, ולתקן את זה זה תשובה. כיצד עושים תשובה על מידות לא טובות? ואם אני מזהה בתוכי שיש לי מידת הכעס, מה אני יכול לעשות? אם הייתי יכול לקחת סכין ולחתוך את זה ממני, הייתי עושה את זה בשמחה. אבל איך אפשר לעשות את זה? לכן כתוב בספרי החסידות וספרי המוסר, שהתשובה והתיקון של המידות הלא טובות זה שאדם מכיר את זה. מכיר שיש לו מידות לא טובות. ברגע שאנחנו מכירים את המידות הלא טובות שיש בתוכנו, גם אם הן חזקות, גם אם מתעצמות לפעמים בתוכנו, עצם ההכרה, לאחר שראינו וזיהינו שיש בתוכנו את המידות הלא טובות, אנחנו מעלים את זה בתפילה ובקשה לקדוש ברוך הוא, ואנחנו מבקשים ממנו, תעזור לנו בבקשה לצאת מהמידות האלה, או ליתר דיוק, תעזור למידות האלה לצאת מאיתנו, תיקח מאיתנו את זה. לכן כתוב בספרים הקדושים, שכשאדם מזהה את המידות הלא טובות, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיקח את זה ממנו, זה יהיה למעשה התשובה על הפנימיות שבלב, דהיינו תיקון למידות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.